להיות איתך זה חוויה גדולה וכיף חיים. נתגעגע אלייך מכיתה ג' עד כיתה ח' ומעלה. נתגעגע אלייך מאוד, כל שניה איתך וכיף חיים. אני אוהב שאת מלמדת אותנו ושאת מצחיקה אותנו. אהבתי שאת עושה לנו את שיעורי חשבון, למשל מאוד שיעור 7. אני אהבתי את שיעורי חשבון ואת עברית. טלי, אני אהבתי שאת מלמדת אותנו גם בחשבון וגם בעברית, ושיהיה לכם בהצלחה. טלי, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו נתגעגע מאוד, ובא לנו שתישאר איתנו אותנו. אני נתגעגע אלייך מאוד. חבל שאת לא תהיי איתנו גם שנה הבאה. טלי, בשנתיים שהיית מורה שלי, היה לי כיף איתה, ואת מורה כיפית, ושכל הזמן שאת מצחיקה זה כיף. בחופש הגדול יהיה לך כיף. אהבתי שלימדת אותנו חברה, לשון, עברית וחשבון. אני שמחה שהיית איתנו השנה ובשנה הקודמת, שיהיה לך הרבה הצלחה בשנה הבאה, ושיהיה לך כיף בחופש הגדול. בהצלחה בשנה הבאה, כיף להיות איתך. טלי, את מורה נפלאה, טובה, עוזרת, וכולם עצובים שאת נפרדת מאיתנו. טלי, את המורה הכי טובה שיכולה להיות. בשנה הבאה שיהיו לך תלמידים טובים ושתצליחי בלימודים. אליי כל שניה היה כיף חיים. אהבתי את השיעורים שלך. זה אומר הכל. חופשה נעימה. טלי, אני אזכור אותך עד כיתה י"ב. שתמיד יהיה לך כיף. את המורה הכי טובה בעולם. שתמשיכי לחלק ממתקים בשיעורי חשבון ובשאר השיעורים. טלי, את מורה נפלאה וכיף לי איתך מאוד. שיהיה לך כיף בחופשה. טלי, את מורה כיפית, ובשנתיים האלה את הצחקת אותנו וכיף ללמוד אותך. טלי, היית מורה נהדרת. אנחנו שמחים שלימדת אותנו. ואנחנו רוצים להישאר איתך עוד שנתיים, שנה. וכל הפעילויות שעשית לנו, אנחנו אוהבים אותם. וכיף להיות איתך. וכיף לצחוק איתך. ואנחנו נבקר אותך גם בכיתה ג'. זהו. בגלל שאני האחרון אני אעשה את זה יפה וקצר. אז היה לנו כיף כשלימדת אותנו, וכל שניה איתך הייתה כיף. לרחוב עם ליפסטיק, צ'יוואווה לי בטיק טיק, אני לא בובה מפלסטיק, חיים שלי פנטסטיק, פנטסטיק, פנטסטיק. כל העולם במה, כל החיים כוכבת, נוצץ לי כל היום וחיה לי בסרט. אז בואו גם אתם, קלת צרות אין זכר, כנסו אל העולם שבו הכל בסדר. דנס! בדרך לפגישה אמרו לי מסעדה, באה באיחור ברור. סי סניור פגישת עבודה, מצאתי את
מה זה איכותי, אוכלת צ'יקן טיקה, אני וצביקה פיקה פקה פיקה פקה פקה פקה. כל העולם במה, כל החיים פה חבת, נוצץ לי. השנה הגענו לבית ספרנו עם מורתנו טלי, א' ראשונה זהו שמנו ואנו לא לבדנו. יש חברים וחברות, יש משחקים ופעילויות, יש שירים וריקודים, אנו אחד את השני מאוד אוהבים. כל היום חיילי בסרט, אז בואו גם אתם, כאן לצרות אין שכל, כנסו אל העולם שבו הכל בסדר. אנחנו עכשיו בנסה, אני ממליצה בחום על הכבד בשוקולד. מתקדם הפרויקט. התחלתי לטעום מהקבוצות, אין ספק שילדי הילדים היו גם, היה טעים, מעניין, העזרה של ההורים נהדרת, ואנחנו אוטוטו מתחילים בטעימות ואנחנו נראה איזה קבוצה תזכה במאסטר שף.